בדרום מערב גואטמלה, בגובה של 1,500 מטרים בתוך לוע של הר געש, שוכן לו אגם הטיטלן, שנחשב לעמוק ביותר במרכז אמריקה. את האגם תוחמים שלושה הרי געש, וסביבו שוכנים כפרים שבטיים בהם מתגוררים צאצאים של בני שבט המאיה. העיירה הגדולה ביותר באזור, סנטיאגו, עיר פולחן מסתורית ומרתקת, שלצודותיה תצטרכו לגלות מקרוב. האגם והכפרים הם חלק מרכזי במסע שלנו אל ממלכת המאיה והטבע הפראי של מרכז אמריקה. החלום הזה מתחיל בסן חוזה, בירת קוסטה ריקה. נסייר במטעי הקפה של חוות דוקה ונבקר במפלי לפז הממוקמים בלב יער גשם. נשוט בין מטעי בננות ונופים טרופיים. נבקר במעיינות החמים בלדי, בהם כ-25 בריכות טרמיות ומפלים. ההרפתקה שלנו תימשך בפארק הקשרים התלויים ובקנופי, מערך של אומגות ונדנדות טרזן, שאפשרו לנו להתרשם מהנוף ממוף הציפור. נסייר גם בשמורת יער העננים, מונטוורדה, ונחווה מקרוב את המערך האקולוגי של יערות הגשם המרהיבים. נשוט בנהר טרקולס, בספארי תנינים ייחודי. נבקר בפארק הלאומי מנואל אנטוניו, המשלב חופים לבנים, יערות ירוקים ומים וצבע טורקיז, ונצא לשייט בסירות קטמרן, ולצלילה בסגנון חופשי במפרץ מבודד ויפהפה. ויש עוד כל כך הרבה לחוות ולעשות. בואו להגשים את החלום של מרכז אמריקה עם רימון טיולים. כל התכנון, הארגון, הפינוקים, עלינו. לכם נשאר רק לארוז מזוודה ולחיות את החלום. נסיעה טובה.